שלום, כאן אודי, ובהמשך לשיעור מספר 1 של סינתזה וסינתסייזרים, אני רוצה שאולי נשחק ביחד עם סינטמאסטר. זה סינתסייזר מאוד נוח, מאוד מאוד ורסטילי, שמאפשר לעשות כמעט כל דבר, והוא גם האמת די זול. אני לא חושב שאתם חייבים לקנות אותו, אבל הוא בהחלט סינתסייזר שכדאי שתבדקו. יש לי הדרכה מלאה עליו בערוץ שלי, ואני אדגים עליו כמה דברים, ואתם יכולים לנסות ולתרגם את הרעיונות האלה לכל סינתסייזר אחר. עכשיו, בסינתסייזר הזה יש לי פה שני אוסילטורים בשכבה הראשונה, ויש לי שכבה נוספת, שגם שם יש לי שני אוסילטורים, ולמעשה היא שכבה זהה. אפשר ככה לייצר שכבות של צלילים, של סאונד, ואנחנו נתחיל בדברים מאוד פשוטים בעקבות השיעור הראשון. אז בואו נראה מה אפשר לעשות ואיזה צלילים ומה אנחנו יכולים להגיע עם באמת הכלים הבסיסיים ביותר, ונתחיל. אני אעצב את הסאונד באמצעות אחד הפילטרים, אני אקח virtual analog, ואנחנו ניקח פה מעטפת. המעטפת הבסיסית ADSR 1 כבר מוצמדת לי לווליום של הוויס הזה, זאת אומרת לכל השכבה הזאת. ואני רוצה משהו שהוא יישמע פלאקי. מה זה פלאק? זה אומר שאנחנו מקבלים את מלוא הסאונד שלנו כבר במכה הראשונה, והסאונד דואך מהר מאוד. הרבה מאוד פלאקים אחר כך מטופלים על ידי ריברב או על ידי איזה שהם אפקטים אחרים. אז נוריד את הסוסטיין לבל כמעט עד הסוף, אבל אנחנו לא מיד נגיע לסוסטיין לבל. ואני רוצה להזכיר, סוסטיין לבל זה אומר הסאונד כפי שהוא יישמע כשאני לוחץ לחיצה מתמשכת במקלדת. אם אני אקח את הריליס יותר, ואני יכול גם להוסיף קצת רזוננס, עכשיו זה כבר צליל בסיסי מעניין. אם אני אקח ואני אוסיף כאן גם ריברב, קצת יותר מדי, עכשיו בואו נשחק עם צורות הגל שלי. כרגע אני לשן מסור. אם אני אקח סינוס, נשמע משהו הרבה יותר נקי. ואפשר בכל זאת אולי לשחרר קצת את הסוסטיין. יפה, זה כבר צליל אחד מאוד מעניין, ובואו נשמור אותו. אפשר ללכת ולגשת כאן לפריסט. אנחנו נקרא לו סיין פלאק, ו נשמור אותו פה באיזשהו description, synth course preset 1. ואני יכול גם לתייג אותו, למשל לשים אותו תחת פלאק, ויש פה עוד הרבה מאוד מאפיינים, מספיק לנו כרגע שהוא יהיה תחת פלאק. אז זה כבר טוב, אני עושה לו save. שאל אותי מה השם שלו, אודי סיין. יפה, זה כבר צליל אחד שבקלות, אם עשיתם את השיעור הראשון, אתם יכולים להגיע למשהו דומה.
אוקיי, בואו נחזור לפריסט המקורי של הדיפולט שלנו. וננסה משהו אחר, בואו ננסה לעשות צליל שהוא הפוך מהפלאק, זאת אומרת הוא הרבה יותר איטי ונבנה, משהו שהוא מתאים יותר לפדים. אז נפעיל את הפילטר. אולי נרצה לעשות משהו כזה. זאת אומרת להשתמש במעטפת שתפתח לנו את הפילטר. וגם מבחינת הווליום, נשתמש בעתק. אז ראינו כבר שה-ADSR 1 מוצמד לנו לבויס כאן. ניתן קצת יותר ריליס. אפשר להוריד את הסוסטיין. וננסה לשחק גם עם מעטפת על הקאט-אוף. אז אני אקח כאן מעטפת נוספת, ADSR 2, ואני אגרור אותה על הקאט-אוף. ברגע שעשיתי את זה, אני כבר יכול לראות את האפקט כאן מסביב עם הטבעת הירוקה. עכשיו, אם אנחנו רוצים לראות את האפקט הזה בצורה יותר ויזואלית, אפשר לקחת סתם אקולייזר ולנגן. אנחנו רואים כאן את הפילטר נפתח. ואפשר לקחת את הקאט-אוף עוד יותר אחורה. וגם את הפריסט הזה אפשר ללכת לאפקטים, לבחור פה ריברב. ואולי אולי עוד דבר שאפשר לעשות, להוסיף למשל טרמלו. אפילו דיליי. חבל שסגרתי, אבל גם כאן אפשר לשחק עם הצורת גל, למשל אפילו ללכת בסינטמאסטר לסינגל סייקל וייבפורמס, ויש פה המון אפשרויות, למשל אני יכול לקחת איזשהו רולנד. אנחנו רואים את ההשפעה של צורת הגל על הסאונד הכללי, על ה-DNA של הצליל שלנו. ואפשר גם לשחק עם הרזוננס. אפשר להוסיף גם דיסטורשן כבר בתור אינסרט. ניגש לאפקטים פה. הנה הדיסטורשן שלי פועל, ואני יכול להכניס עוד דרייב. אני פחות מתחבר לצליל הזה, אני יכול להחליף את צורת הגל. עכשיו, אני יכול גם להוסיף אוסילטור נוסף ולעצב גם אותו ולהכניס כאן אולי איזשהו אלמנט
ניקח את האוסילטור הזה לאוקטבה אחת למטה. אנחנו רואים בחלונית כאן, תסתכלו שכתוב פה מינוס אחת אוקטבס. יפה, אז זה עוד פריסט נחמד שבקלות אפשר לעשות, גם אם למדתם רק את השיעור הראשון שלי. ובואו נשמור אותו, נקרא לו Swell Pad. לא יודע אם זה מה שמתאר אותו בדיוק, נקרא לזה פד, ואנלוג, אולי זה נשמע קצת אנלוגי, וכן הלאה, דיסטורטד, אולי. יפה, אז אני יכול לשמור אותו. סייב. יפה. אז דבר נוסף שאולי כיף לעשות לפעמים בתור תרגול, סליחה, זה לקחת פריסט קיים ולנסות לנתח אותו, להבין אותו. אז אני אנסה למצוא איזשהו פריסט פשוט יחסית שיכול ללמד אותנו משהו. אז בואו ניקח איזשהו פלאק אחר. מכאן, פריסטים פה, חלק מהם הם עם ארפג'ייטור או סיקוונסר, אנחנו נרצה משהו פשוט. אז בואו נראה את הפלאק הזה, האוס פלאקר, נראה מה הם עשו פה. אז ככה, קודם כל צורת הגל היא סקוור, בסיסית ביותר, יש כאן שני אוסילטורים. אוסילטור אחד הוא גל סינוס, האוסילטור השני הוא מרובע. יש לנו פה פילטר דיגיטלי שחותך לנו את התדירויות הגבוהות. אני רואה שה-ADSR1 באמת בקושי משפיע פה ממש בדיפולט שלו, ו אפשר לראות, בואו נראה, ADSR2 מכוון לקאט-אוף שלי. איך אני יכול לראות את זה? אני יכול גם ללכת לכאן, לפילטר של המטריצת הניתובים שלי, ולהגיד נאן בלי פילטר, ואני יכול לראות. אני רואה שהוולוסיטי שלי מושפע על ידי המעטפת הזאת. יש לי גם עוד מעטפת שמשפיעה וכן הלאה. אני רואה פה את כל המעטפות, ויש לי פה למשל ADSR envelope 2, שמשפיע על הקאט-אוף של פילטר 1. אני רואה את זה כאן. אנחנו רואים שהעתק מאוד מהיר, דיקיי יחסית נמוך, זאת אומרת די מהר מגיעים אל הססטיין, אבל הססטיין הוא ממש ברצפה. זאת אומרת, אנחנו מגיעים למקסימום מהר, ודי מהר נוחתים לווליום די נמוך, כאשר הריליס טיים ארוך מאוד. בואו נראה איזה אפקטים משתתפים בפריסט הזה. ניגש ל-FX, ואני רואה שיש לי גם דיליי וגם ריברב. אז סך הכל, פריסט די פשוט. יפה, בואו ניקח אולי עוד איזשהו פריסט, ניקח איזשהו פד פשוט. אז גם פה יש לי שני אוסילטורים, אוסילטור 1 ואוסילטור 2. אני יכול לראות שאוסילטור אחד הוא איזשהו צורת גל כזאת שמגיע, כאילו דגמו אותה מרולנד,
ואוסילטור 2 הוא גם איזה מוג משהו. יש לי פה שני פילטרים, פילטר 1 ופילטר 2. זה פילטר 1, ככה הוא נראה, אנחנו חותכים את כל הגבוהים באזור הזה. פילטר 2 מאפשר קצת יותר. מה ההיגיון בזה? ההיגיון הוא לקחת פילטר 1, לחתוך, ואז עוד לעצב את הסאונד, במידה ועוד נשארו תדרים שהתחמקו מפילטר 1, הם יטופלו בפילטר 2. בנוסף, יש לי פה אקולייזר, EQ. אם אני אגש לאפקטים פה, אני יכול לראות את האקולייזר שלי, והוא גם חותך לי את כל הנמוכים, כדי לא לייצר לנו איזשהו, מה שנקרא, בוץ בנמוכים. נחזור לשכבה פה. אז כנראה שרוב העבודה כאן היא עבודת מעטפות. אני יכול גם כאן ללכת לאנבלופ 1. אני רואה שיש לי בנייה מאוד איטית של הווליום שלי. אני רואה את ההשפעה כאן. אני יכול לראות את זה גם מכאן. הנה ADSR אנבלופ 1 משפיע על voice volume. יש לי פה גם LFO1 שמשפיע על ה-voice pitch שלי. מי זה ה-voice pitch ומי זה LFO1? אז בואו נראה מי זה LFO1. גלובל LFO1. והוא משפיע לי על הפיץ', אני רואה את זה כאן. אבל הוא משפיע מעט מאוד, אני רואה את זה כאן, אני רואה שאין לי הרבה מאוד השפעה על הפיץ' שלי. אז זה הרעיון כאן. עכשיו, דבר נוסף לשים לב, אוסילטור 2 מכוון, או נראה, הוא מכוון לשבעה סמיטונס מעלה, זאת אומרת אנחנו מייצרים פה מעין אקורד. מבחינת אפקטים יש לי פה רק ריברב. ואם נחזור רגע לאפקטים, אז שימו לב, הסייז והדיסטנס הם בערכים מאוד גבוהים, מה שנותן לנו את המרחב הזה בסאונד. אז הנה דוגמה לשימוש בשני אוסילטורים שמכוונים בצורה שונה, כל אחד בעצם מוסיף לנו תו באקורד הזה, וביחד הם נותנים לנו מרחב ואיזשהו סאונד גדול יותר. יפה. אז מה שאני הייתי רוצה לבקש זה שתנסו בעצמכם, קחו את הסינתסייזר הזה או סינתסייזר אחר ופשוט שחקו עם האוסילטורים, תנסו לשלב שני אוסילטורים שמכוונים בצורה שונה כדי לייצר אקורדים. אם אתם לא מכירים את התיאוריה של מוזיקה ואיך מייצרים אקורדים, יש קורסים נהדרים שאני אשמח להמליץ עליהם, ואני אעשה את זה בשיעורים הבאים, שילמדו אתכם את הבסיס של התיאוריה המוזיקלית, ואני חושב שזה מאוד חשוב, מי שלא יודע או לא מכיר איך בונים אקורדים, איך בונים סולמות, מה זה סולם וכן הלאה, וכל הנושאים האלה, אז מאוד מאוד מומלץ. אז אם יש לכם שאלות, תשאירו או תיצרו איתי קשר, ואני אשמח לענות על כל דבר. אז הפעם נסיים כאן. תודה רבה, ונתראה בשיעור הבא.